האם בן הזוג שלכם סובל מבעיות זיכרון ושכחה? האם ההורים שלכם נמצאים בתפקוד נמוך ומתקשים בהתארגנות וסדר היום? האם מישהו מבני משפחתכם סובל מדמנציה ואלצהיימר? מעל מיליון אנשים בישראל מטפלים בבן משפחה. 500 אלף אנשים חיים עם מוגבלות שכלית. 200 אלף אנשים סובלים מדמנציה. האם גם אתם חלק מהסטטיסטיקה? האם גם אתם חיים בדאגה תמידית? האם גם אתם מייחלים לקצת עזרה? הכירו את ההמצאה הישראלית החדשה שתסייע לאלפי משפחות בישראל. הכירו את ממואפ. דרך חדשה וייחודית לטיפול בבני המשפחה הזקוקים לנו. ממואפ מסייעת במצבים של בעיות זיכרון, בלבול ודמנציה, חולשה קוגניטיבית וירידה בתפקוד, קשיים בהתארגנות ומוטיבציה נמוכה, תפיסת מציאות לקויה והיעדר סדר יום ברור. ממואפ, כאמור, זאת שיטה ומסך חכם, כמו זה שאתם רואים, כאשר המסך החכם הוא מותקן בביתו של המטופל, של האדם המבוגר. אנחנו מתקינים אותו בהתאמה לראייה ולשמיעה של המטופל, ובמקום הכי בולט ומרכזי בדירה. זה מין מסך עם מצלמה, שטלוויזיה חכמה למעשה שנמצאת בבית, ויש לה, למעשה כל אחד יכול לתכנת למי שהוא רוצה, לאותו קשיש, את כל התרופות שהוא צריך לקחת, ואיזשהם תזכורות יומיות וכל הדברים, וגם בנוסף, לעשות שיחת וידאו בלי שהמשתמש יצטרך לעשות משהו. אם אני רוצה להתקשר לסבא שלי, אני יכול ללחוץ, אפשר להרכיב את זה או על המסך שלך עם מצלמת רשת, או שהם ממש מביאים לך, משילים לך מסך. נו, על המסך הזה מין דשבורד שאנחנו בוחרים איך הוא ייראה, עם תאריך ומזג אוויר כמובן, תמונות שבחרנו לשים. כל יום הלוח של היום מופיע. אנחנו יכולים לפתוח שיחות וידאו עם מי שאנחנו רוצים בעזרת המסך החכם שלנו. טיפלתי באימא שלי שהייתה שהייתה לה דמנציה, והייתה נזקקה לאיזשהו כלי כדי למקם אותה בעולם. ונעזרנו בממואפ לשם כך. פשוט היה המושיע שלה, הייתה קמה כל בוקר, הייתה ניגשת למכשיר, הייתה רואה מה התאריך, מה היום, מה היא צריכה לעשות באותו יום. בלי ספק שהמערכת שיפרה את איכות החיים, זה בכלל לא שאלה. אתה יודע שיכול בכל רגע נתון עם הטלפון הנייד שלך להיכנס הביתה ולהגיד, שלום אבא, מה קורה, מה עשית היום, אתה זוכר שיש לך תור לרופא כאן, אתה זוכר שיש לך איזשהו תרופה לקחת, בשש בערב אני מקרין לך סרט, כדאי שתשב ליד השולחן, משהו שאתה אוהב. בת הבכורה שלי היא מתבגרת עם אוטיזם, לבת שלי זה בהחלט קודם כל יוצר סדר יום ברור, שיש לזה גם צד ויזואלי מאוד חשוב, זה מבחינתה ממש מפיק חרדות. נותן לה אחיזה הרבה יותר בטוחה. נודע לי על הממואפ, על האפליקציה הזאת. הסכמתי ותקינו את זה אצלי בבית. כשהופיע הממואפ, למדתי לנצל את האופציות והאפשרויות שהוא נותן בצורות שונות. פתאום אתה מוצא שיש לך כלי עזר שהוא נגיש מאוד. אני נמצאת כבר 9 שנים בארצות הברית, אמא שלי ברעננה. אז הייתי צריכה פתרון שאני גם יכולה להתחיל את השיחה ולא שהיא צריכה ללחוץ על משהו, וגם כשזה בטלוויזיה היא יכולה להגביר את הווליום כמה שהיא צריכה או לחבר אוזניות מיוחדות, ואז היא גם יכולה לראות ולשמוע. והמערכת הזאת היא מדהימה מכל הבחינות, היא קלה מאוד לטיפול, אפשר מכל מקום, אתה נכנס בשנייה אחת, מעדכן משהו. זה באמת משהו גאוני, וזה בעצם הפתרון תקשורת היחיד שהיא רואה אותי ב גודל מלא, והחלה לראות את הבן שלי, לא ראתה אותו מגיל 13, פתאום הוא בן 21. זה הבדל, ילד פה בקולנג' מבר מצווה. אז זה באמת פתרון שהוא נפלא לתושבי חוץ, או אפילו לאנשים שגרים במרחב. ממואפ זו אחת האפשרויות לחלק מהמטופלים בהתאם ליכולת והמצב שלהם, של המשפחה ושל האדם עם דמנציה. אני ממליצה להשתמש בזה, להתקין את המערכת ולהשתמש בה.
ויש לי כמה וכמה לקוחות שהיו משפחות שעשו זאת והביאו חוויה חיובית, טוב להם. אם זה, זה עזר, זה שומר, זה אפשר לאנשים ליצור קשר עם אדם עם הדמנציה, מבלי שהוא יצטרך לתפעל את הטכנולוגיה, שזה היה מאוד מאוד משמעותי, ושזה יתרון מאוד מאוד גדול, שרק עצם הנוכחות ואפשר לפתוח את המצלמה ולהתקשר ולהיות אותם בקשר, זה יכול באמת לשמור את האפשרות שאדם ימשיך להיות בבית באופן עצמאי, ככל האפשר, לאורך זמן רב יותר מאשר אם הוא היה ללא הטכנולוגיה הזאת. בהחלט, המערכת הזאת היא בהחלט מומלצת לכל האנשים האלה שצריכים את אותו קשר, וידידותית, כמו שאמרתי, התמיכה היא ידידותית, היא משתכללת עם הזמן. אני בהחלט ממליץ עליה לכל מי שנמצא במצב דומה. מי שלא חווה חיים בלי זה, כן, לא יודע מה השוני, כמה טוב זה עם זה. כל אחד, כל משפחה, אל תעססו. זה לא משהו שהוא עם איזו התחייבות למיליון שנה. זה כל חודש משלמים סכום קטן מאוד. אני חושבת שזו מערכת שיש לה פוטנציאל בלתי רגיל. אני חושבת שזו מערכת שיכולה לעשות שדרוג מטורף. זה מאוד טוב לאנשים שהם לא טכנולוגיים בעליל, כי מה שקורה ברגע שמגיעה שעת השיחה, המערכת מזכירה כמובן שהגיע הזמן לעמוד מול הטלוויזיה שלנו, מול המסך שלנו, נפתחת השיחה באופן אוטומטי. בהנחה שבאמת זה מתאים לצרכים של המשפחה וליכולות של האדם, אז כן, אני בהחלט חושבת שזה יכול להיות רלוונטי. ההסתגלות בסך הכל היא די פשוטה, זה לא שצריך להתרגל לאיזה משהו חדש ומוזר ושונה שנמצא בבית, אלא זה עוד מסך, וגם לא צריך לתפעל אותו באופן אישי. זה יתרון מאוד משמעותי, ואני חושבת שבאמת עכשיו, בתקופה שיש גם הרבה מאוד מרחוק, זה יכול מאוד לעזור. כאשר אלפי אנשים מבוגרים ומוגבלים נאלצו להישאר לבד בתקופת הקורונה, סבלו מבידוד, מצוקה, ורצף הטיפול בהם נעצר. ממו-אפ סייעה למשפחות רבות בישראל לצלוח תקופה מאתגרת זו במינימום נזקים, ואפשרה את המשך הרצף הטיפולי ביחד עם ביקורים וירטואליים ושיחות וידאו צ'אט בעזרת המסך החכם, שאינו דורש תפעול או יכולת טכנולוגית מצד המטופל. את ממו-אפ תכננו ופיתחנו במשך 3 שנים. את המערכת הראשונה ניסינו לאבא שלי, שסבל מדמנציה שהלכה והידרדרה. ממו-אפ עזר לאבא שלי להמשיך להיות עצמאי ופעיל עד גיל מאוחר. בהמשך ניסינו את ממו-אפ אצל משפחות רבות אחרות שעזרו לנו עם הידע והניסיון שרכשו. תתקשרו אלינו. אנחנו ביחד נבחן את ההתאמה של המערכת עבורכם, עבור יקירכם, נלווה אתכם, ואנחנו בטוחים שהיא תוכל לסייע ולעזור. תודה רבה.